להתחיל את היום עם משרד נקי, לעבוד בסביבת עבודה בתחושה מצוינת. כשחושבים על ניקיון, אומרים קבוצת תגלית. לחברה כ-1,200 עובדים ברחבי הארץ, המקבלים את כל התנאים על פי חוק, ומתמחים בניקיון והחזקה שוטפת למשרדים, מוסדות ומפעלים. קבוצת תגלית מאמינה ביחס אישי, זמינות, מקצועיות ופיקוח הדוק ומבוקר לסביעות רצון הלקוחות. החטיבה המקצועית שלנו מבצעת ניקוי והברקת רצפות, שטיפה בלחץ מים ועבודות מיוחדות בגובה. אנו משתמשים בחומרי הניקוי הטובים בעולם ובציוד מתקדם, כדי שאתם תוכלו ליהנות מסביבה נקייה בעסק שלכם ולהגיע לתפוקה מקסימלית. תגלית, ההייטק של חברות הניקיון.